Panahos. רבי מנשה יונה היה מפורסם בירושלים. הוא היה במקצועו היה גנן, והוא בא אליו, אומר לו: כבוד הרב, שלחה אותי הרבנית. הוא אומר: איפה שלחה אותך הרבנית? הרבנית הלכה יוטט באב תבשינון דלת, כבר הסתלקה לבית העולמה, מה שלחה אותך? הוא אומר: בלילה אני ישן, היא באה בחלום בפנים כועסות, פנים זועפות. אומרת לו: רבי מנשה, מה לך נרדם? אתה לא רואה חכם עובדיה בצער? אין לו בסמים בשביל לצאת ידי חובה של 100 ברכות בשבת? קום! תלך תטפל בדניות של הבסמים, של מיני הבסמים, כדי שיוכל, שיהיה לו בסמים, לברך 100 ברכות. אומר: והנה באתי, כבוד הרב, אני מתייצב בשביל לטפל בגינה של הבסמים. היה מרן מספר את זה כל שנה. בהזכרה של הרבנית, שהיו מתכנסים כל הבנים והבנות, היה מרן מספר את זה. ללמד שהמתים יודעים כל מה שמתרחש עם החיים. יש סיפור מעניין שהיה עם הבסמים האלה. כמה שנים לפני שמרן נפטר, היה חורף קשה מאוד בירושלים. והבסמים שגדלו באדניות במרפסת של הבית בשכונת ארנוף, כולם נבלו וקמשו, לא נשאר מהם שום דבר. ושוב מרן היה בצער, היה צריך לפני שבת להגיד: תביא לי בסמים, תשיגו לי בסמים. שבוע אחד לא השיגו בסמים, אף אחד לא הביא, בדרך כלל היו מביאים, אף אחד לא הביא בסמים. אמר מרן לבן שלו, אמר: לך, לך בחוץ למרפסת, תראה, אולי גדלו הבסמים. אמר לו: טוב. יוצא החוצה, חוזר, אומר: לא אבא, הלכו הבסמים, הלכו לבלי שוב. הוא אומר: טוב. אחרי כמה דקות אומר לו: לך בבקשה, לך תראה, אולי יש בסמים. אומר לו: אבא, לפני כמה דקות הייתי, לא היה בסמים. אומר: תלך תבדוק, אולי בכל זאת. טוב, האבא אמר, הולך, חוזר, אומר לו: אבא, צר לי, אין בסמים. אחרי כמה דקות אמר מרן למשמש שלו, ביחד עם הבן שלו, אמר: לכו תראו, אולי בכל זאת יש בסמים. אמרו: אבא, אבל בדקתי פעמיים, אין בסמים. אמר לו: עכשיו יש. הלכו וכתפו הבסמים והביאו בפני מרן. וכל אחד יכול לשאול את הסיפור הזה, את רבי צבי חקק, שמספר את זה באופן מוחשי. אמר להם: עכשיו יש. זה בזכות ההקפדה של מרן זכר צדיק לברכה, על מצוות 100 ברכות ביום שבת קודש. היו הרבה סיפורי מופתים כאלה שהתגלגלו אצל מרן, אבל היו מסתירים אותם, היו מסתירים אותם. אבל בוודאי, כל העולם כולו כפוף וכנוע בפני מי שלומד תורה. והי ערב והי בוקר, יום השישי, כמו שאומר אור החיים הקדוש. זה יום שישי בסיוון. תנאי התנאי הקדוש ברוך הוא מעשה בראשית, שכולם יהיו כפופים ללומדי התורה. היה דבר מאוד מעניין, שקרה לי ממש שבועיים שלושה אחרי שמרן נפטר. הזמינו אותי לדבר באיזה עצרת הספד שעשו לזכרו כאן באשדוד, בבית מדרש של ילדי סגי ויעקב, בית מדרש גדול לתורה ויראה. הזמינו שם כמה חכמים והזמינו אותי לבוא לדבר שם. ואני פעם ראשונה שמעתי ילדי סגי ויעקב, מי זה, במה מדובר, מי האנשים האלה, לא ידעתי. זה הזמינו אותי למוצאי שבת. ביום שישי הייתי על קבר מרן והתפללתי, אמרתי שיהיה לברכה, שיהיה להצלחה, אני צריך לנסוע מוצאי שבת לאשדוד. בליל שבת עדיין סעדנו את הסעודה בביתו של מרן בארנוף. לאחר הסעודה ניגשתי לשבת ללמוד.
ואז ראיתי איזה ספר בספרייה של מרן, ספר שלא יודע, לא זיהיתי אותו. הוצאתי את הספר, נפדפתי בדפים, אני מוצא דף. אמרתי, בונו של עולם, איך יש כאן דף? מרן היה שם בספרים שלו, חידושי תורה שלו וכתבים שלו, היה שם בספרים. אבל אחרי שנפטר, היה צוות של כמה וכמה אנשים שישבו ימים ארוכים, אספו את הדפים מכל הספרים בספרייה של מרן. 20,000 ספרים. אספו את כל הדפים, כל הכתבים, מצאו שם שטרות של כסף ישן, שכבר לא היה לזה שום הערך, מצאו שם צ'קים. פעם העוזר של מרן ראה אותו מכניס איזה צ'ק בתוך הספר, אמר לו, כבוד הרב, כבודו עלול אחרי זה להשאיר את זה כאן ולשכוח את זה כאן. אמר, זה יכול ללמד עלינו זכות. אם אנחנו חס ושלום נשכח משהו מהתורה, אז אנחנו נגיד, לא רק משהו מהתורה שכחנו, הנה גם את הכסף שלנו שכחנו בתוך הספרים. אז מצאו הרבה מאוד אוצרות היה בתוך הספרים האלה. אז אמרתי, מה, פספסו? הנה, נשאר כאן דף. פותח את הדף, רואה כתב יד בהיר. שפעת שלומים וברכות ממרומים, ינוחו על ראש צדיק. מכתב שמנדהו מזמין את מרן להילולת הבבא סאלי שתערך בדלת בשבט. והוא מפציר בו ומתחנן לו למרן, תבוא להילולת הבבא סאלי. אני קורא המכתב עד הסוף, מי חתום על המכתב? עבד השם סגי גוזלן אשדוד. זה סגי הזה שעל שמו ילדי סגי ויעקב, שבעוונות הרבים נכתב בצורה טרגית. זה המכתב שלו. והיא לפלא. באותו מוצאי שבת הגעתי, הקראתי שם את המכתב. והאח שלו, רבי אילן, ואבא שלו, ישבו שם. והיו עיניהם זולגות דמעות. הם זיהו על ההתחלה שקראתי את המכתב, זיהו שזה מדובר היה בסגי. זה היה פלא גדול. מה הסיכוי מבין 20,000 ספרים שנמצאים בבית של מרן, אחרי שאספו מהם כל הניירות, לפתוח בליל שבת דווקא הספר הזה, ולהוציא ממנו דווקא הנייר הזה. זה מלמד, המתים יודעים כל דבר שמתרחש עם החיים. כמו שאומר הזוהר הקדוש. אז זה עניין המעלה של הביקור בקברי הצדיקים, כמה מקורות כמו שראינו, בסוטה דף למדלת, בסוטה דף יודלת, כמה מקורות למעלה של הביקור בקברי הצדיקים. אבל גם אם יש מעלה גדולה בביקור בקברי הצדיקים, אפשר להתפלל שם, מקום מסוגל לקבלת התפילות. אבל מי אמר שיש מצווה לבקר בקברי הצדיקים? טוב, יש בזה מעלה, אפשר לקבל את התפילות. תבורך הפי עליון. אבל מי אומר לנו שיש מצווה לבקר בקברי הצדיקים? איפה ראינו שיש מצווה שכזו? מנהג, יכול להיות מנהג טוב, מנהג חשוב. בדיוק, כמו שמופיע בהלכה. אבל יש בזה מצווה? מישהו יכול להצביע על מקור שיש מצווה לבקר בקברי הצדיקים? במה אנחנו עוסקים היום? מי שהצטרף אלינו. בני זוג, הייתה להם חתונת הזהב או חתונת הכסף, ביקשו הילדים הנכדים לקנות להם מתנה, קנו להם כרטיסי טיסה למסע לקברי הצדיקים במרוקו. שיוכלו להתפלל שם, לשפוך שיח לפני הקדוש ברוך הוא, תמונים שם הצדיקים, קדושי העליון. והאבא קצת הפריע לו. אמר, מה, כל ימיי לא יצאתי מהארץ. עכשיו אני פעם ראשונה יצא מהארץ לקברי הצדיקים במרוקו. הולך בפני הרב. אומר לו, יש יותר לצאת לחוץ לארץ בשביל קברי הצדיקים? הילדים תרחו, השקיעו, אספו כסף, לא נעים. מה עושים? זה כמו שאמרנו, יש מנהג, יש שיירות מצויות לקברי הצדיקים בחוץ לארץ, באירופה, בכל מיני מקומות. איזה יותר זה ללכת לקברי הצדיקים בחוץ לארץ? אז קודם כל אנחנו צריכים לבדוק האם יש בזה מצווה. למדנו, יש חשיבות עליונה להתפלל על קברי הצדיקים. אבל יש בזה מצווה, איפה ראינו שיש בזה מצווה? האחרונים מתחבטים מאוד בעניין הזה. איפה יש מצווה בביקור בקברי הצדיקים? המהריל, מביא אותו הבית יוסף בסימן תף קופסה מחט, כותב מעשה. הייתה אישה אחת שנדרה לבקר בבית הקברות על קברי הצדיקים. עשתה נדר. והתעכבה עם הנדר הזה.
עוד יום, עוד שבוע, עוד שבועיים. לא קיימה את הנדר. והיא מצפה כל יום, מתי היא כבר תלך ותקיים את הנדר. אבל, בוקר אחד, הייתה צריכה לעבור שם באזור, עברה שם, נכנסה לבית הקברות. הייתה צריכה להיות שם. יצאה משם, הסתפקה. זה נקרא קיום של הנדר. אני נדרתי ללכת לבית הקברות, ללכת באופן מיוחד. לא שעל הדרך אני אעבור שם ואני אכנס לבית הקברות ואז אני כביכול יצא ידי חובה כלאחר יד. זה נקרא קיום של הנדר או לא נקרא קיום של הנדר? כותב מהריל וכך פוסק השולחן ערוך בסימן תף קוף סמכת, זה נקרא קיום הנדר. על כל פנים היא נדרה ללכת לבית הקברות. היא הלכה לבית הקברות. זה נקרא קיום של הנדר. זה פוסק את זה השולחן ערוך שם. גם הרמה ביורה דעה סימן רשות זין, גם מביא בהגעה את דברי מהריל האלו, שזה נקרא קיום של הנדר. כותבים האחרונים, שמדברי מהריל האלו, מבואר לנו שיש איזשהו עניין של מצווה בביקור בקברי צדיקים. גם הבן איש חי כותב, יש מצווה בביקור בקברי צדיקים, אדם שנודר ללכת לקברי הצדיקים, זה נקרא נדר של מצווה. אם זה היה נדר של רשות, נדר של רשות, אנחנו יודעים מה נפסק להלכה, אדם צריך להפר אותו. אדם שנודר נדר של רשות נקרא רשע. הוא צריך, אם הוא יכול להפר אותו, אם יש לו פתח להפר אותו, צריך להפר אותו. ואפילו אם הוא יקיים את הנדר, הוא נקרא חוטא. אסור להשאיר נדר של רשות. לעומת זאת, נדר של מצווה, לכתחילה לא נודרים. אבל אדם שנדר נדר של מצווה, יש עליו חובה לקיים את הנדר. לא הולכים, ואפילו אם יש איזה פתח, רק מדוח הגדול מפירים את הנדר הזה. וכאן האישה הזו, אנחנו רואים, שלא אמרנו לה, טוב, תפרי את הנדר הזה, זה נדר של רשות. לא. חיפשנו כל דרך, מהריל מחפש כל דרך, בשביל להגיד שהיא קיימה את הנדר. למה? משום שההליכה לקברי צדיקים יש בה מצווה. והאישה הזו שנדרה ללכת לקברי הצדיקים, היא נדרה נדר של מצווה. כך נראה בדברי מהריל. כך גם כותב הבן איש חי, כפי שאמרתי, שההליכה לקברי הצדיקים, יש בה מצווה. יש שו"ת משפטי צדק של רבי שמואל גרמיזן, הוא היה מחכמי טורקיה, נפטר לפני 350 שנה בערך. הוא כותב, לא ידעתי שום מצווה שיש בהליכה לקברי צדיקים. הוא אומר, מימינו לא שמענו שיש בזה שום מצווה. איזה מצווה יש ללכת לקברי צדיקים? הוא אומר, אבל מדברי מהריל אנחנו למדים שיש על כל פנים איזה מצווה ללכת לקברי הצדיקים. אנחנו לא יודעים להצביע מהי המצווה בדיוק, לא יודעים להגדיר בדיוק מה המצווה, אבל הנה מדברי מהריל ראינו שיש מצווה בביקור בקברי הצדיקים. הראשון שמנסה להגדיר איזה מצווה יש בביקור בקברי הצדיקים, יש ספר שאלות ותשובות, שדה הארץ. כתב אותו רבי אברהם מיוחס, היה מחכמי ארץ ישראל לפני 250 שנה בערך, הוא כותב בזה, הוא אומר כך, היות וקברי הצדיקים זה מקום שהוא מסוגל לקבלת התפילות, ואנחנו הולכים שם, מה אנחנו הולכים לעשות שם? הולכים לבקש ולעתיר לפני הקדוש ברוך הוא, שימלא משאלות ליבנו לטובה, שנוכל לעבוד את עבודת השם כראוי, שנוכל לעבוד את הקדוש ברוך הוא באמת ובתמים. אז היות, ואנחנו הולכים להתפלל שם, שתתמלא בקשתנו לעבוד את הקדוש ברוך הוא, וזה מקום שהוא מסוגל לקבלת התפילות, יש בזה מצווה. כך כותב בספר שאלות ותשובות, שדה הארץ, רבי אברהם מיוחס. זה לא מהיום, לפני 250 שנה. הוא כותב, זה המצווה הלכת בקברי הצדיקים. היות ואנחנו מתפעלים שם לעבודת השם, אז יש בדבר הזה מצווה, זה מקום גדול, מקום שהוא מסוגל לקבלת התפילות. לעומתם, רבי אברהם יצחק הכהן קוק, זכר צדיק לברכה, הוא כותב בשו"ת שלו משפט כהן, לא יישמע ולא ייפקד ולא ייזכר. כמו שאמרנו בהתחלה, הבלתי אין קברים בארץ ישראל, רוצים לקחת אותנו לקברים בחוץ לארץ? מה יש בחוץ לארץ? אדם חושב שהוא רוצה להתפלל, אדם רוצה להתחזק בתורה, להתחזק ביראת שמיים, שיתפלל בקברים בארץ ישראל. למה הוא צריך ללכת לקברים בחוץ לארץ? מה הזכות של הקברים של חוץ לארץ יותר מהקברים בארץ ישראל? יש גם שו"ת אז נדברו של רבי בנימין זילבר. הוא כותב שזה העלבון לצדיקים של ארץ ישראל שעוזבים אותם והולכים להיות קבורים, הולכים להתפלל בצדיקים של חוץ לארץ. מה יש בצדיקים של חוץ לארץ יותר מצדיקי ארץ ישראל?
הם לא מסכימים לזה. לא מסכימים לטענה הזו שהיות ויש איזה מצווה ללכת על קברי הצדיקים, אז אנחנו יכולים ללכת ולעדיף את קברי הצדיקים של חוץ לארץ. אמנם, יש בזה קצת צדק. אתם יודעים, המעלה של התפילה בארץ ישראל היא הרבה יותר גדולה ממעלת התפילה בחוץ לארץ. הרי הגמרא אומרת, הגמרא אומרת בכתובות דף קוף יוד, מי שדר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוה, ומי שדר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה. זה אין לו אלוה. אנשים יראים ושלמים, צדיקים וחסידים, גרים בחוץ לארץ. אתה רוצה להגיד אין להם אלוה? מה הכוונה בזה? אז הביאור בזה כבר מופיע בזוהר הקדוש, גם דרשות הר"ן מביא את זה. הביאור הוא כך, כל המקומות בעולם הם מסורים ביד כוכבים ומזלות, ביד השרים של 70 אומות העולם, הם מסורים בידם. אדם שמתפלל בחוץ לארץ, התפילה שלו צריכה לעבור דרך השרים האלה של אומות העולם. אין לו צינור ישיר אל הקדוש ברוך הוא. התפילה שלו צריכה לעבור כל מיני מחנות, כל מיני תחנות. אז הוא דומה כמי שאין לו אלוה. כי התפילה שלו היא לא ישירה אל הקדוש ברוך הוא, היא מופקדת ביד כל מיני שרים, כל מיני כוכבים ומזלות. אז הוא דומה כמי שאין לו אלוה. לעומת זאת, מי שדר בארץ ישראל, הוא דומה למי שיש לו אלוה. למה? ארץ ישראל אין לה קצין, אין לה שוטר ואין לה מושל. התפילה בארץ ישראל היא ישירות מגיעה לקדוש ברוך הוא. זה הסיבה שהדר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה, והדר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוה. המעלה של התפילה בארץ ישראל, ארץ אשר עיני השם אלוהיך בא מראשית השנה עד אחרית שנה, היא מעלה הרבה יותר גדולה. אז אם כן, מה לנו ללכת לקברות הצדיקים בחוץ לארץ? זה מה שטוען הגאון רבי אברהם יצחק הכהן קוק. מה תלך לקברת צדיקים בחוץ לארץ? יש לנו קברות בארץ ישראל. אתה רוצה להתפלל, רוצה לעלות ולהתעלות, לבקש רחמים? תבקש בקברת הצדיקים בארץ ישראל. למה לך ללכת לחוץ לארץ? לכאורה, זו טענה טובה. אבל יש כמה תשובות. יש כמה תשובות לעניין הזה. קודם כל, כותב בספר חסידים דבר מאוד מעניין. יש בספר שמואל ב', ברזילי הגלעדי אמר לדוד המלך, אמות בעירי. למה אמות בעירי? מה יש בעיר שלך יותר ממה שיש במקומות אחרים? כותב הספר חסידים, לפי שהנאה יש למתים שקרוביהם באים להתפלל על קברם. כשבאים להתפלל על הקבר של הקרובים, יש למתים הנאה גדולה מאוד. וכאשר מבקשים בהם איזה טובה, אז הם משיבים טובה ומעתירים באדם באותו עולם, בעולם הבא. לכן אמר ברזילי הגלעדי, אמות בעירי, כדי שהקרובים יוכלו לבקר על אותו הקבר. רואים שיש מעלה גדולה בביקור על הקברים, יש הנאה גדולה לנפטר שבאים לבקר על הקבר שלו. זה המנהג שביום השבעה, ביום השלושים, ביום השנה, הולכים לקבר של הנפטר. כי יש הנאה גדולה למתים שמגיעים הקרובים לקבר שלהם. יש לזה, אתם יודעים, השלכה מאוד מעניינת גם לדיני פינוי המת מקברו. הרי מת שנקבר באיזה מקום, לא על דעת לפנותו, אלא נקבר בשביל להיקבר כאן קבורת עולמים, אסור לפנות אותו מהקבר שלו, להוליך אותו לקבר אחר. אפילו מקבר בזוי לקבר מכובד, זה אסור. יש בזה שני טעמים. טעם אחד, משום חרדת הדין, אתה פותח את הקבר, יש לו חרדת הדין. כביכול חוזרים ודנים אותו. כמו שאמר שאול, למה הרגזתני לעלות אותי? כמו שאמר שמואל, למה הרגזתני לעלות אותי? יש בזה חרדת הדין. ועוד טעם, יש בזה ניבול המת. יש בזה גם ניבול המת. חוץ מחרדת הדין, יש גם ניבול המת שפותחים את הקבר שלו. אבל יש כמה אופנים שמותר לפנות את המת מקברו. למשל, לעלות לארץ ישראל, או לירושלים. ארץ ישראל עם מזבח כפרה, וכפר אדמתו עמו. לעלות את המת מקבורה בחוץ לארץ לארץ ישראל, זה מצווה. או להעביר את האדם לקברי אבותיו, מקום שקבורים שם אבותיו, אפילו אם עדיין לא קבורים שם, עתידים להיות קבורים שם, כמו שיש חלקת משפחה כזו, אפשר להעביר לשם. למה? נוח לאדם, ערב לאדם, להיות קבור אצל אבותיו, כך כתוב בירושלמי. או לקבור בעל אצל אשתו, או אישה אצל בעלה, כך כתבו המקובלים.
אם האישה ובעלה חיים בשלום ביניהם, אין ביניהם מריבות, אין ביניהם סכסוכים, יש בבית שלהם השראת השכינה, יש להם מנוחה רבה אם הם נקברים אחד ליד השני. אם היה ביניהם מריבות, אז כותב מרן זכר צדיק לברכה, אם כל ימיהם היה מריבות ו... מוטב שיקברו בנפרד. לפחות, לפחות במותם שתהיה להם מנוחה. אבל אם הם היו זוג יוניים, מוטב להם להיקבר אחד ליד השני. אז מותר להעביר קבר האישה ליד בעלה, או קבר הבעל ליד אשתו. יש תשובות של מרן זכר צדיק לברכה על זה, למחביר, פזורות בכל עשרת החלקים של יביע עומר, הרבה תשובות שפנו אליו, חברה קדישה בתל אביב, חברה קדישה במקומות אחרים, בעניין הזה של פינוי המת. כל האופנים האלה, מותר לפנות את המת. וכותב שם מרן, שיש יותר לפנות את המת, והצטרף כמה נסיבות, יש לצרף גם, שהקרובים יוכלו לבוא להתפלל על הקבר. זה סיבה שיכולה להשפיע על היתר של פינוי המת. כי הקרובים באים להתפלל על הקבר, כותב הספר חסידים, יש הנאה גדולה למתים, שהקרובים שלהם באים על קברם. לכן, כותבים כמה מאחרונים, קברי הצדיקים בארץ ישראל, יש להם דורש ויש להם מבקש, באים אלפים, מעתירים על קברם, אבל קברי הצדיקים בחוץ לארץ, הם עזובים, אין להם דורש, אין להם מבקש. אז אם כן, אדם שהולך לקברי הצדיקים בחוץ לארץ, אז המתים שם יכולים לפעול עבורו טובה הרבה יותר, יכולים להכיר לו טובה הרבה יותר. כי המת, כביכול מת מצווה, בארץ ישראל לא חסר, כולם עולים לקברים, כולם משתתחים, כולם מתפעלים, אבל בחוץ לארץ הם שוממים, מבלי ביניהם הם יושבים. אז אם כן, יש בזה מעלה גדולה יותר ללכת להתפלל על קברות הצדיקים בחוץ לארץ. התפילה שם יכולה להתקבל יותר, כי הם עזובים, הם נשכחים מלב, חס ושלום. זה סיבה אחת שיש איזושהי מעלה בביקור בקברות הצדיקים בחוץ לארץ. מעבר לזה, מה שטוען הרב קוק, שילך לקברי צדיקים בארץ ישראל, מה צריך ללכת לקברי צדיקים בחוץ לארץ? זה גם כן דבר שיש להשיב עליו. אם אדם הוא קשור עם איזה צדיק באופן מיוחד, הוא לומד את תורתו באופן מיוחד, הוא מרגיש שהוא מתעורר שם באופן מיוחד. כמו שיש הרבה אנשים, הם לא חסידי ברסלב, אבל הם רואים אורות עליונים בביקור באומן. חוזרים שם פרוז'קטורים, אורות עליונים. אז מה, אפשר להגיד להם, לא, מה, הולכים לאומן, תברכו בארץ ישראל. אבל הם שם מרגישים את עוררות מיוחדת. שם מרגישים התעלות מיוחדת. אתם יודעים, הגמרא אומרת, בכמה מקומות, אבל יש בעבודה זרה דף י' ג', הגמרא אומרת, לגבי היתר של כהנים לצאת לחוץ לארץ, הרי חכמים גזרו טומאה על ארץ העמים. כהנים, יש להם בעיה יותר קשה לצאת לחוץ לארץ מאשר סתם אדם. חכמים גזרו טומאה על ארץ העמים. זה לא פשוט, פסק את זה השולחן ערוך. לא פשוט שכהנים יכולים לצאת לחוץ לארץ. צריך למצוא כל מיני נסיבות, כל מיני היתרים בזה. חוץ מללמוד תורה ולישא אישה, ואולי גם לקיים מצוות, עוד מעט נראה. אבל אומרת שם הגמרא, אומרת אפילו עם אדם שהוא יכול ללמוד תורה בארץ ישראל, הכהן הזה, יש רב בארץ ישראל. ארץ ישראל מלאה בישיבות. מה אתה רוצה ללכת ללמוד תורה דווקא בחוץ לארץ? מה מצאת בחוץ לארץ? תלמד תורה בארץ ישראל. אומרת הגמרא, לא, לא מכל אדם זוכה אדם ללמוד תורה. לא מכל רב אפשר לזכות ללמוד תורה. יכול להיות שהוא יזכה ללמוד תורה דווקא בחוץ לארץ. ההשפעה לא יכולה להגיע מכל אדם. אנחנו לא יכולים לדעת מאיפה תבוא ההשפעה. יש הרמב"ן, יש לו ספר האמונה והביטחון. הוא כותב, אם הלימוד תורה אמרו שלא מכל אדם זוכים ללמוד תורה, אז בטח בשאר דברים שצריך איזושהי השפעה, אי אפשר לקבל את ההשפעה מכל מקום. אז אולי דווקא בחוץ לארץ, שם תהיה לו השפעה, שם תהיה לו התעוררות גדולה, יתחזק בתורה, יתחזק ביראת שמיים. אז אי אפשר להגיד לו, תתפעל בארץ ישראל. לא, אבל שם אני מרגיש חיזוק באופן מיוחד. דבר נוסף, אנחנו גם לא יודעים איפה הוא מקום של קבלת התפילה. נכון שהתפילה בארץ ישראל יש לה מעלה גדולה מאוד. אבל אולי תהיה שעת רצון ותתקבל התפילה דווקא שם במרחקים, ממרחק תביא לחמה. דווקא שם תתקבל התפילה בקברי הצדיקים שבחוץ לארץ. מניין לנו שהתפילה דווקא פה תתקבל ולא שם? אולי בחוץ לארץ התפילה שלו תתקבל יותר. יש בעל הלשם עליו השלום, היה מקובל משמו שאומר
שצדיקים האמיתיים, מקום הקבורה שלהם בחוץ לארץ, יש בו קדושה של ארץ ישראל. כך הוא אמר, הצדיקים האמיתיים, למרות שהם קבורים בחוץ לארץ, יש להם קדושה של ארץ ישראל. יש מאמר מאוד נפלא של הרבי מלובביץ', זכר צדיק לברכה, שמסר אותו בשנת תשי"ד. למדתי אותו פעם. הוא כותב שקברי הצדיקים בחוץ לארץ, יש להם בחינה של ארץ ישראל. למה? הם נמצאים אלפי קילומטרים רחוק. למה יש להם בחינה של ארץ ישראל? הוא אומר דבר מאוד מעניין. אומר הגמרא בכתובות, דף קי"א, אומרת שהצדיקים של חוץ לארץ, שקבורים בחוץ לארץ, מה יעשו בתחיית המתים? עושה להם הקדוש ברוך הוא מחילות שהם מהלכים בתוכם ויצאו בארץ ישראל. הפתח של המחילות בארץ ישראל, הם יצאו בארץ ישראל. אנחנו לא יודעים מה הרוחב של המחילות, תלוי אולי בכמות הצדיקים, אבל זה פתוח לארץ ישראל. וכותב שם הרבי, אנחנו קיים עלן, יש בפסחים דף פי וו, קיים עלן, שהפתח של המחילה, אם הוא נמצא במקום של קודש, כל המחילה כולה יש לה דין של קודש. זה הדין לגבי הלשכות, בעזרה, בהר הבית, הסוגיה שם. אם הפתח נמצא במקום קודש, כל המחילה כולה יש לה דין של קודש. אז אומר, היות והפתח של המחילות שלהם יצא בארץ ישראל שהיא מקום קודש, כל המחילה כולה יש לה דין של קודש, והקברי הצדיקים יש להם מעלה של ארץ ישראל. ככה אומר הרבי מלובביץ'. אז אם כן, אנחנו לא יודעים איפה תתקבל התפילה. נכון שתפילה בארץ ישראל יש לה מעלה גדולה, אבל אפשר שתתקבל התפילה דווקא שם, בקברי הצדיקים שמחוץ לארץ. אז לכן, עדיין, היות והתברר לנו שיש מצווה בביקור בקברי הצדיקים, ואדם רוצה לבקר בקברי הצדיקים דווקא בחוץ לארץ, אז נצטרך לאפשר לו, יש בזה מצווה. אני חשבתי עוד, אדם, איך יכול להפוך את הביקור שלו בקברי הצדיקים למצווה? אדם שהולך לקברי הצדיקים ולא מעתיר בעבור עצמו בלבד, מעתיר גם עבור הכלל. כמו שאומרת הגמרא ברכות דף למד, המתפלל ישתף ציבור עמו, אז התפילה נשמעת יותר. אדם שהוא לא מעתיר על עצמו בלבד, מעתיר גם על אחרים, אז יש בזה קיום מצווה של ואהבת לרעך כמוך, יש בזה קיום מצווה של חסד. הוא הולך למקום, הוא יכול גם להתפעל בבית, אבל הוא הולך למקום שהוא מסוגל לקבלת התפילות באופן מיוחד, בשביל להתיר שם על עם ישראל. אז זה יכול להיות שהביקור הזה בקברי הצדיקים, יש לו מצווה ממש, מצווה שהוא מתפלל במקום המסוגל הזה על עם ישראל כולו. הרי כותב הר"ן בדרשות, כותב, למה התפילה בקברי הצדיקים מקובלת יותר משאר המקומות? מהצדיק, היות והעצמות שלו היו בחייו כלי להשראת השכינה, להמשכת השפע. הרי כל השפע בעולם בא בזכות מי? בזכות הצדיקים. הנה רבי חיינק בן דוסה, כל העולם כולו ניזון בשביל חיינה בני. השפע בא לעולם בזכות הצדיקים. אז אם כן, היות והוא היה כלי שדרכו עבר השפע לעולם, גם אחרי שהוא מסתלק לבית עולמו, הוא עדיין נשאר משהו, נשאר לחלוכית. הוא עדיין צינור להמשכת השפע לעולם. לכן התפילה על קברי הצדיקים היא מקובלת יותר מתפילה במקום אחר, כי שם נמצא מקור השראת השפע, על קבר הצדיק. כך אומר הר"ן בדרשות. אז אם כן, אדם הולך לקבר צדיק ושזה מקום מסוגל לקבלת התפילה ומעתיר שם בעד כל עם ישראל, קיים בזה מצווה של חסד, מצווה של ואהבת לרעך כמוך, אז הביקור בקבר הצדיק הוא מצווה. אתם יודעים, מרן זכר צדיק לברכה לא ביקר הרבה בקברי הצדיקים, הוא כל ימיו בתורה, כל היום היה יושב ולומד. היה בשנת תשמ"ט שביקר על קבר האדמו"ר רבי יעקב אבוחצירא זכר צדיק לברכה. מה היה? בשנת תשמ"ט, אמנם מרן כשהיה צעיר בשנת תשז יצא מארץ ישראל למצרים, כי הן שם אב בית הדין וסגן הרב הראשי במצרים, אבל בשנת תשי"י הוא כבר חזר לארץ ישראל. בתשמ"ט, כבר אחרי שסיים את הכהונה שלו כרב ראשי, כמה שנים אחרי, נסע שוב למצרים לבקשת הנשיא מובארק. הוא ביקש לפגוש את מרן, לדבר איתו על השלום עם הפלסטינאים, על השלום עם מדינות ערב, הזמין אותו. ומרן כתב את כל קורותיו במסע הזה, כתב את זה ביומן מאוד מסודר, כתב בדיוק מה היה. קודם כל,
איך בכלל מרן נסע למצרים? אנחנו יודעים שיש שלושה לוין שנאמרו בתורה שלא לשוב למצרים. אדם עכשיו רוצה לנסוע למצרים. זה לא דבר פשוט. איפה מצאנו שאסור לשוב למצרים? יש בכמה מקומות. נאמר לגבי מלך ולגבי הכללות. לגבי מלך כתוב, רק לא ירבה לו סוסים. ולא ישיב את העם מצרימה למען הרבות לו סוס. והשם אמר לכם, לא תוסיפון לשוב בדרך הזה עוד. זה נאמר לגבי מלך. יש גם בכללות, בספר דברים, גם נאמר, והשיבך השם מצרים באוניות, בדרך אשר אמר לך, לא תשוב שמה. אסור לשוב למצרים. ויש לנו גם, מה שעוד מעט נקרא בפרשיות השבוע, אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפון לראותם עוד עד עולם. אסור לשוב למצרים. אז איך? איך מרן נסע למצרים לפגוש את מובארק? אז מעבר לזה, שתכף נשמע, נסע לצורכי מצווה. מעבר לזה, צריכים לדעת, הרדב"ז כותב בתשובה חלק ג', כל האיסור לשוב למצרים, זה רק אם אתה רוצה ללכת להשתקע שם, לגור שם. זה האיסור. אם אתה רוצה ללכת למצרים בשביל להתעסק כסחורה בפרקמטיה, או שאתה רוצה לשבת ללמוד שם כמה שנים, אתה יכול. ואחרי זה, על מנת לשוב לארץ ישראל. כותב הרדב"ז עצמו, אומר, אני עצמי שהיתי כמה שנים במצרים, שישבתי ללמוד שם, ואחרי זה באתי לארץ ישראל. כי האיסור הוא רק למי שבא להשתקע שם. כותב הרדב"ז, הרמב"ם שגר במצרים היה אנוס. היה אנוס, לכן הוא גר במצרים. אבל בלאו הכי אם אין אונס, כל האיסור הוא רק להשתקע במצרים. יש דבר מעניין, כותב אותו בספר כפתור ופרח, כותב שיעיד בפניו, העידו בפניו בבני בניו של הרמב״ם, שכל מכתב שהוא היה חותם ביותו במצרים, היה חותם את שמו, וכותב, העובר בכל יום על שלושה להבין שלא לדור במצרים. כך העיד שהיה חותם הרמב״ן, הרמב״ם היה חותם את השם שלו. ומרן זכר צדיק לברכה כותב שזה לא יאומן כי יסופר שיכתוב כזה דבר, וגם העידו הפוסקים הקדמונים שלא ראו מעולם מכתב שכזה. יש לנו איגרות הרמב״ם, לא ראינו מעולם דבר כזה שחתם כזה דבר. אבל על כל פנים, הנה אומר לנו הרדב"ז, הרמב״ם היה אנוס, בגלל שהוא היה הרופאו של המלך והרופא של השרים, היה אנוס על פיהם לגור במצרים. אבל בלאו הכי צריכים לדעת, כל האיסור ללכת למצרים זה להשתקע שם. כל זה כתב את זה מרן, כל אחד יכול לראות בשו"ת חווה דעת חלק ג' סימן פ"א. הייתה תשובה, משלחת של עיתונאים רצו בשנת תשל"ט לפני הסכם השלום עם מצרים, רצו ללכת לסקר את ועידת קהיר, לסקר את השיחות של השלום. אז הם שאלו, מותר לנו ללכת למצרים או אסור לנו? אמר להם, אם אתם לא הולכים להשתקע, הולכים רק לסקר את ועידת השלום ולחזור, זה מותר. כל אחד יכול לראות שם. אז מרן זכר צדיק לברכה, ביקש ממנו הנשיא מובארק להגיע למצרים. ומרן כותב ביומן שלו, שאחרי הרבה שיקול דעת, נעניתי להפצרה שלו ונסעתי למצרים. מרן היה מספר בשיעורים שלו על הפגישה הזו, איזה כבוד גדול רכש לו מובארק, איך ביקש, הוציאו כל איש מעליי, ואמר לו, כבוד הרב, תניח את ידיך על ראשי ותברך אותי. וברך אותו מרן זכר צדיק לברכה שיאריך ימים על ממלכתו. ובאמת, במשך עשרות שנים היה נמצא במצרים והוא עדיין חי. וכששמו אותו בכלא במאסר, אמר מרן בשיעור, אמר, יש לנו הכרת הטוב לנשיא מובארק, שכמה דברים שביקשנו ממנו, קיים. כל דבר נהנה בראשו וקיים. ולכן אנחנו מתפעלים עליו שיחלץ מהצרה. ואיזה פלא. השתחרר מהמאסר ונחלץ מהצרה. מה היה שם בפגישה? אז היה אומר מרן בשיעורים, היה בית העלמין העתיק במצרים, קראו אותו אל בסטין. רצו לסלול שם הכביש. זו הייתה חרדה גדולה מאוד. הבית העלמין העתיק הזה, היו קבורים בו קדושי העליון. מי קבור שם למשל? רבי חיים קפוסי. היה בגדולי מצרים, הוא היה גר שם. מביא אותו בשם הגדולים, בערך של מערם גביזון, מביא אותו אחידה. היה לו הרבה מאוד כתבים שלא נודעו, נעלמו. אבל החידה בזמנו ראה את הכתבי יד שלו ומביא בתשובות שלו מרבי חיים קפוסי. והיו קוראים אותו רבי חיים קפוסי בעל הנס. למה היו קוראים אותו בעל הנס? כותב שם החידה בשם הגדולים, כי הוא היה הדיין של מצרים.
ופתאום כרעם ביום בהיר נהיה סומה, התעבר. אז התחילו לרנן אחריו, מה קרה, הוא נהיה סומה. הדיין אולי מקבל שוחד, השוחד יעבר עיני חכמים. והוא שמע את זה, תרגז בטנו, התמרמר על זה מאוד, אמר, אם יש אמת בדברים שלהם, שיחסה עליי הענן, שלא יראה יותר לעולם. אבל אם אין אמת בדברים שלהם, הקדוש ברוך הוא, שהוא פוקח עברים, יפקח את עיניי כבראשונה. וכך היה, שנפקחו עיניו. לכן, מאותו הזמן, היו קוראים אותו רבי חיים כפוסי, בעל הנס. וכותב מרן החידה שם בשם הגדולים, הוא אומר, אני ראיתי את החתימה שלו, בתקופה שהוא היה סגי נהור, חתימה שלו הייתה שרבות כזה, לא ברורה, לא בהירה. הוא אומר, וראיתי את החתימה שלו מאוחר יותר, איך שהיא ברורה, נאה ומתוקנת, אחרי שהוא כבר נפקחו עיניו. והוא היה חותם, השם ניסי, חיים כפוסי. על שם אותו הנס. והוא היה קבור שם, בבית העלמין הזה, שרצו לסלוע עליו כברות. ויש שם עוד שוכני אפר, צדיקים, קדושי עליון, שתמונים שם. גם שם הקבור היה הרב הראשי של מצרים, כשמרן היה שם אב בית הדין, היה הרב הראשי, קראו אותו חיים נחום אפנדי. הוא היה הרב הראשי, והוא היה עליו הרבה טענות, שהוא לא היה מקפיד על קלה כבחמורה בלשון המעטה. והוא הלך הרבה שבי אחרי ראשי הקהילה שם במצרים, שהיו אנשים חופשיים, שלא היה להם לא דת ולא דין. והקבר שלו שם, מרן כותב שהוא ביקר בבית הקברות הזה, בתפשין ממתת, אומר, ראינו את הקבר שלו, של חיים נחום אפנדי, שהוא מגודר מסביב בגדר ונעול במפתח. אז כותב על זה מרן, בודד היה בחייו מכל שומרי מצוות, ובודד במותו. כך כתב ביומן שלו. כל אלה קבורים שמה. אז ביקש מרן זכר צדיק לברכה מהנשיא מוברק בפגישה ביניהם, אומר, אנא, אנחנו תשלחו לנו את התוואי של הכביש, ואנחנו נשב עם מומחים בארץ ישראל, עם אתרא קדישא ואחרים, ונפתור את הבעיה הזאת. והסכים. והיה אומר מרן שהוא ביקש ממנו עוד כמה דברים סודיים, שאי אפשר לספר אותם. מה הדברים הסודיים? אני אספר לכם. כותב מרן ביומן שלו, ביקש ממנו לאפשר לצוות של חכמים מישראל לבוא למצרים בשביל להתחקות אחרי המקום של 15 נעדרים של מלחמת יום כיפור. לבוא לחפש אותם, והסכים. ועוד ביקש ממנו, דבר שלישי, לחון את האסיר היהודי יוסף תחן. בטח יש כאלה זוכרים, בתשין ממהי תפסו אותו, הוא היה גר באשדוד. תפסו אותו, את יוסף תחן, שם בשדה התעופה, שהבריח סמים, ודנו אותו בעונש מוות. ובא מרן למוברק, וביקש ממנו, תחון אותו, את התחן הזה. תחון אותו, תרחם עליו, תחוס עליו, יש לו אישה, יש לו 4 ילדים. אמר לו מוברק, כל זה כותב מרן. אמר לו, איך אני אחון אותו? רק בשבוע שעבר, היה אחד מתאילנד, שגם כן בית המשפט גזר עליו עונש מוות, והוצאנו אותו להורג, בעוון הזה של סחר לסמים. אומר, ובשבוע הבא יש לנו עוד קבוצה של אנשים, שגם כן נהנשו בעניין הזה של סחר בסמים, ואנחנו נוציא אותם להורג. מה דמו של היהודי הזה סמוק יותר מהאדם שלהם? מה יאמרו? מרן הפציר בו, התחנן לו להעביר את רוע הגזרה, ולבסוף אמר לו כך, אם יהיה שקט, לא ירעישו על זה עולם ומלואו, ולא ידברו בזה יותר מדי, אני לא יוציא את הפסק דין לאור. וכך היה. אותו יוסף תחן לא יצא להורג. היה שם 18 שנים, ישב שם במאסר, עד שלפני 16 שנה בערך, מת שם ממחלת הסוכרת שהיה חולה בה, מת שם בכלא. והביאו את העצמות שלו, קברו אותו כאן בארץ ישראל. לא הוציא את הגזר דין המוות, לא הוציא אותו לאור. לכן אמר מרן זכר צדיק לברכה, יש לנו הכרת הטוב למוברק. ואנחנו מתפעלים עליו שהקדוש ברוך הוא יציל אותו מיד רודפיו ומיד מבקשי רעתו. וכך היה. כך היה. אז אחרי הפגישה עם מוברק, אז כותב מרן, נסענו משם מקהיר, מהארמון של הנשיא, נסענו לדמנהור, לקבר של רבי יעקב אבו חצירה. וכותב מרן, מה התפללתי שם? מה התפלל שם מרן? הוא אומר, התפללתי שם לישועת עם ישראל בכלל ובפרט. כך הוא כותב. אדם הולך לקבר הצדיק, לא יתפלל רק על עצמו. יתפלל על עם ישראל כולם. יכול להתפלל גם על עצמו, אבל בתוך כל עם ישראל.
שמתפלל בתוך כל עם ישראל, אז הביקור הזה בבית העלמין הופך להיות מצווה. גם בשנת תשע"א, 3 שנים לפני שנפטר מרן, ביקר בקבר רחל. לקראת ההילולה של רחל אמנו, אמר אני רוצה ללכת לקבר רחל. אני התלוויתי אליו לביקור הזה. ושם התפלל ושפך שיח לפני הקדוש ברוך הוא, אבל לא שמעו מה התפלל. אז כשחזר הביתה, פנה אליו הבן שלו, אמר לו, אבא, מה התפללת? אני לא שמעתי שום דבר. הוא אומר לו, מה התפללתי? אמרתי את הפסוקים. מנאי קולך מבכי ועינייך מדמעה, יש שכר לפעולתך. אמרתי את הפסוקים שרחל אימנו, ואמרתי לה, תתפללי על עם ישראל, תעתירי על עם ישראל, סבבונו צרים, סבבונו רוטפים. הרי מרן היה בקיא בכל הבעיות הביטחוניות שיש בארץ. היו באים אליו להתקן אותו באופן סדיר. ראשי הממשלה, ראשי הצבא, היו באים לספר לו. כבר אמרתי לכם פעם, כל הדיונים החשאיים בעניין הגרעין האיראני, הכל היה על שולחנו של מרן. אז הוא הרגיש צורך מיוחד ללכת באותם ימים לקבר רחל בשביל להתפלל. סבבונו צרים, סבבונו רוטפים. אמר לו הבן שלו, אבא, זה מה שהתפללת? אמר, כן, התפללתי על עם ישראל, מה אני יכול להתפלל? זה היה מעלה ללכת להתפלל על עם ישראל. יכניס את עצמו בתוך שאר עם ישראל, אז יקיים בזה מצווה של ואהבת לך כמוך, ואז יש בזה מצווה. ואז הביקור בקבר הצדיק, יחד עם הבקשות שלנו לעבוד את הקדוש ברוך הוא, בעבודת השם, עבודת המה, אז יוצא שאתה הולך מתפלל לדברים האלה במקום שמסוגל לקבלת התפילות, יהיה מצווה בביקור בקברי הצדיקים. כך הסכימו רבים מהפוסקים. כך הסכים בספר שאלות ותשובות פרי הארץ. כך כתב השדה חמד. כך כתב כמה וכמה מהאחרונים, עד אחרון, מרן זכר צדיק לברכה, פשוט יחווה דעת, חלק ה' סימן נון זין, גם כן כתב, מותר לצאת מארץ ישראל לחוץ לארץ, בשביל לבקר על קברי הצדיקים. כך הסכימו אחרונים. צריך לדעת, הביקור בקברי הצדיקים, אמרנו שהוא מצווה. אבל מי אמר שבשביל מצווה מותר ללכת לחוץ לארץ? אנחנו יודעים, הגמרא אומרת, בעבודה זרה דף י"ג, כפי שהזכרנו, חכמים גזרו טומאה על ארץ העמים. הכהנים אסור להם לצאת לחוץ לארץ. אומרת הגמרא, נכון שהכהנים אסור להם לצאת לחוץ לארץ, אבל ללמוד תורה ולישא אישה זה מותר. כותבים התוספות שם במקום, כל אחד יכול לראות. כל זה דווקא אם הוא יוצא לחוץ לארץ על מנת לחזור. לא להשתקע שם, אלא על מנת לחזור לארץ ישראל. ולא רק זה כותבים התוספות, אומרים זה רק בשני המצוות האלה. ללמוד תורה ולישא אישה. ללמוד תורה למה? גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. כל התלמוד, כל לימוד התורה נועד בשביל לקיים את מעשה המצוות. לעסוקי שמעת את העלי בדלחתה. אז ללמוד תורה, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. לישא אישה, גם כן יש מעלה גדולה. לא תוהו בראה, לשבת יצרה. זה תכלית קיום העולם. אז אם כן, אומר התוספות, רק שתי המצוות האלה, אבל מצוות אחרות, אין יותר לצאת לחוץ לארץ, לכהנים, הסוגיה שמדברת בכהנים. אבל מביא התוספות, השאילתות, הוא כותב, אין הבדל בין המצוות. לא רק שני המצוות האלה, אלא כל המצוות אפשר לצאת לחוץ לארץ בשביל לקיים אותם. כך כותב השאילתות. כותב הרמב״ם, מהדין הזה של הכהנים, שנאמר בגמרא בעבודה זרה, שהכהנים אסור להם לצאת לחוץ לארץ, למד הרמב״ם לכל אדם מישראל שאסור לו לצאת לחוץ לארץ מלבד ללמוד תורה או לישא אישה. כל מיני אנשים יוצאים לטיולים, יוצאים לבלות בחוץ לארץ, צריכים למצוא, צריכים לחפור למעמקים בשביל למצוא את ההיתר, איך אפשר לעשות כזה דבר. כותב הרמב״ם, אסור לצאת מארץ ישראל לחוץ לארץ לעולם חוץ מללמוד תורה ולישא אישה. מה המקור שלו? מהסוגיה שם בעבודה זרה י"ג לגבי הכהנים. כמו שהגמרא אמרה לגבי הכהנים, כך לומד הרמב״ם לגבי כל איש ישראלי. אבל מוסיף הרמב״ם עוד יותר אחד. לא רק ללמוד תורה ולישא אישה, אומר הרמב״ם גם לסחורה מותר לצאת לחוץ לארץ. גם לסחורה. מאיפה למד הרמב״ם יותר של סחורה? ללמוד תורה, לישא אישה, בסדר. אבל סחורה? מאיפה למד הרמב״ם היתר של סחורה? את היתר הזה למד הרמב״ם מהירושלמי בסנהדרין. הירושלמי כותב שם על הפסוק הזה שאמרנו שאסור לשוב מצרימה, והשם אמר לכם לא תוסיפון לשוב בדרך הזה עוד,
אז אומר ירושלמי, לשוב לשם אסור, להתיישב שם אסור, אבל לסחורה מותר, כמו שאמרנו גם בשם הרדבז, לסחורה מותר. אז אם כן, למד הרמב״ם, אם למצרים, שיש לנו שלושה לוין בתורה שלא לשוב לשם, מותר לשוב לסחורה, אז ודאי שמותר לצאת לשאר ארצות, מארץ ישראל לחוץ לארץ, בשביל סחורה. כך למד הרמב״ם. אז לכן כותב שם הרמב״ם, יש היתר לצאת לחוץ לארץ, רק ללמוד תורה, לישא אישה ולסחורה. מזה למדו האחרונים, שהרמב״ם לומד כדעת השאילתות, שלא רק שני מצוות של ללמוד תורה ולישא אישה מותר, אלא לכל מצווה מותר. כי אם לצאת לסחורה מותר, אז אפשר להגיד שקיום מצוות יותר גרוע מלצאת לסחורה? אז אם יש היתר לצאת לסחורה, בוודאי שיש היתר גם לצאת לצורך קיום מצווה. כך לומדים האחרונים בדעת הרמב״ם. תאמרו, מי אמר שזה נכון? לצאת לסחורה, יש בזה חיי נפש, ואדם צריך להתפרנס. אבל מי אמר שגם בשביל לצאת לסחורה, לצאת בשביל לקיים סתם מצווה, זה גם מותר? אולי רק להתפרנס מותר. מי אמר שבשביל לקיים מצוות מותר? זה כל אחד יראה בתשובה של מרן ביחווה דעת חלק ה' סימן נ"ז. מרן מוכיח שאין הבדל, מותר לצאת לסחורה בין לפרנסה ממש ואפילו להרווחה, לעשות ביזנס, לא רק בשביל להתפרנס ממש, להביא טרף לילדים שלו, אפילו בשביל לעשות ביזנס זה גם מותר. ברשות כבוד הרב אני אסיים. מזה למדו האחרונים בדעת הרמב״ם שאין הבדל בין מצוות לישא אישה או ללמוד תורה לבין שאר המצוות. בשביל כל מצווה מותר לצאת לחוץ לארץ, בשביל קיום של כל מצווה. כך לומד גם השולחן גבוה בדעת מרן השולחן ערוך. כך גם כותב הפתחי תשובה באבן העזר סימן י' ז', כותב גם כך בדעת מרן השולחן ערוך, שבעבור כל מצווה דעתם כמו השאילתות שמותר לצאת מארץ ישראל לחוץ לארץ. יש צריך לצאת בעזרת השם בחודשים הקרובים ספר שאלות ותשובות יחווה דעת חלק ז', שמה מביא מרן זכר צדיק לברכה תשובה, האם מותר לשליח ציבור שמבקשים אותו, יש לו כל ערב כל נעים, מבקשים אותו לצאת בימים הנוראים לחוץ לארץ להתפלל שם, להיות חזן. כותב מרן זכר צדיק לברכה, על פי דברי השאילתות הזה, מותר לצאת לשם, לזכות את הרבים, להוציא אותם מהחובה של התפילה. כי אין הבדל בין מצוות לימוד תורה ולישא אישה לשאר מצוות. בעבור מצווה, מותר לצאת מארץ ישראל לחוץ לארץ. והיות והתברר לנו שיש בביקור בקברי צדיקים, יש בזה מצווה. לכן, היות ויש בזה מצווה, יהיה מותר, כתבו האחרונים, יהיה מותר לצאת מארץ ישראל לחוץ לארץ בשביל לבקר בקברי הצדיקים. ובתנאי, כותבים האחרונים, שלא מתבטל בעבור זה משום מצווה. אם מתבטל בעבור זה ממצווה ואפילו מקיום מצוות והגית בו יומם ולילה, הוא שקדן גדול בתורה. ועכשיו הוא נוסע, מטלטל בדרכים, מכל מיני כפרים נידחים שיש שם קברי צדיקים. לא יוכל ללמוד, אפילו יהיה ביטול תורה באיכות, לא רק בכמות. אם מתבטל בעבור איזה מצווה, הווה מחשב שכר מצווה כנגד הפסדה. אתם יודעים, מרן זכר צדיק לברכה לא ביקר במירון בקבר רבי שמעון בר יוחאי עד שהיה בן 41. בשנת תשכ"ב זו הפעם הראשונה שהיה במירון, לא ביקר שם. יש סיפור מאוד מעניין סביב זה. גם בקברי אבותיו, בקבר אביו ואימו, בכל שנה לא היה הולך, היה יושב ועוסק בתורה, מעלת לימוד התורה גדולה יותר. לכן, בכל דבר שכזה, אדם מחשב שכר מצווה כנגד הפסדה. אני אסיים במעשה הזה שהיה מספר מרן זכר צדיק לברכה תמיד, על רב אחד שביקשו ממנו לבוא לאיזה קהילה, לכהן שם פאר, להיות הרב שלהם. והוא אמר להם, חקר אחריהם, אמר, מי אתם? מה זה הקהילה שלכם? אמרו לו, הקהילה שלנו היא קהילה בעלת שם. אתה יודע מי קבור פה? קבור פה השח והטז והסמע, ספר מירת עיניים, כולם קבורים פה. אמר ככה, קהילה כל כך חשובה, כל כך יקרה, קבורים שם, תמונים שם, שוכני עפר, צדיקי העליון.
אני אבוא, זה באמת לכהן פאר בקהילה הזו. הגיע לשם. הוא אומר, איפה קברי הצדיקים האלה שאמרו לי? הוא לא, מה פתאום, הם קבורים אלפי קילומטרים מפה. מי אמר לך שהם קבורים פה? אז בא אל הגבאי, אומר לו, למה רימיתני? למה אמרת לי שהם קבורים פה? הם קבורים בכלל במקום אחר לגמרי. אמר לו, לא, כבוד הרב. איפה שאומרים לך שהם קבורים, הם לא באמת קבורים. כי שם, במקומות האלה, עוסקים בתורה שלהם. עוסקים בתורה שלהם, שפתותיהם דובבות. אז הם לא קבורים, הם בחיים. כאן, במקום שלנו, אף אחד לא עוסק בתורה שלהם. אין איש שם על לב. כאן הם קבורים. לכן אנחנו צריכים אותך שתבוא להיות כאן רב. כי כאן הם קבורים. כאן אף אחד לא עוסק בתורה שלהם. זה הווה מחשב, שכר מצווה, כנגד הפסדה. אז לסיכום, יצא לנו, יש מעלה גדולה בתפילה בקברי הצדיקים, שזה מקום מסוגל מאוד לקבלת התפילות. בפרט, אם אדם בא ומעתיר שם על עבודת השם יתברך שלו, אז יתברר שיש בזה מצווה. ואם הוא מעתיר עבור כלל עם ישראל, כמו שהיה נוהג מרן זכר צדיק לברכה, יש בזה גם קיום של מצווה של ואהבת לרעך כמוך ומצוות חסד. לכן, באופן הזה, שהוא מרגיש קשר עם אותם הצדיקים, מרגיש התעלות בביקור בקברים של אותם הצדיקים, יהיה בביקור בקברי הצדיקים האלו מצווה, ויהיה מותר לצאת מארץ ישראל לחוץ לארץ, לבקר שם בקברי הצדיקים, להתיר בעבור הכלל, בעבור הפרט, והקדוש ברוך הוא יקבל את כל תפילותינו ברצון. אמן כן יהי רצון. להגיע לחוץ לארץ, המבדיל מקודש לחו"ל, כן? עניין לעניין באותו עניין, בשביל לומר דברי תורה, ודרך אגב, גם כשאנחנו עושים לקברי צדיקים, למערב או לשאר מקומות אחרים, אחת תחילה זה בשביל להרביץ תורה, ועל הדרך לקברי צדיקים. נכון. אבל במישרים... נכון, אז כותב מרן בתשובה ברחבי דעת חלק ה' סימן נ"ז, כותב להתיר, לצאת לקברי צדיקים, על פי דברי האחרונים שיש בזה מצווה. אם אפשר, אם אפשר שיהיה בזה להרביץ תורה, ודאי. גם שירביצו שם תורה. הוא עשה את המתנה שיגידו דברי תורה, ולאחר מכן על הדרך, כמו שיש, כן? נכון. דווקא לגבי פנה. לא, הם לא היו הולכים לקברי צדיקים, היו הולכים שם לעניינים אחרים. אבל קברי צדיקים, כותב מרן בתשובה. ללכת לקברי צדיקים. שמללכת לקברי צדיקים, יש בזה מצווה. יחווה דעת חלק ה', סימן נ"ז.